רוצה לחזור בקיצור על מה שכבר הראינו לכם לגבי פרויקטים עדכניים, פרויקטים בביצוע. דיברנו על הפרויקט באולד אייבי בעיר קלרה. יש אפשרות לרכוש בתים בין 120 ל-125 אלף דולר, להזכיר, להתמנף, 11 מגרשים. תודה רבה רונן. שיהיה בהצלחה. תודה. פרויקט מספר 1, אולד אייבי בעיר קלרה. פרויקט מספר 2 שהראינו לכם בעיר טרסוויל, 17 בתים, בתים מפוארים, בתים של 4,000 סקוואר פיט, מתוכם כ-3,000 סקוואר פיט, פיניש אאוס, 5 חדרי שינה, 4 אמבטיות ושירותים. פערים, צפי פערים ממחיר שוק, בין 80 ל-100 אלף דולר, תשואה מאוד גבוהה, מצרפית, צפי לתשואה מאוד מאוד גבוהה. אני חושב שיש לנו יחידה אחת או שניים, אני לא זוכר, זה היה בבעלות אח של יוסי, שהחליט לשחרר אותם, אנחנו לא באמת ניסינו למכור אותם, אז מי שזה מעניין אותו, מוזמן לקבל פרטים נוספים. כל מה שאני מראה לכם עכשיו וכל הפרויקטים הם פרויקטים עדכניים שיש אפשרות להשקיע ולרכוש. כן. כן, נדבר על זה אחרי שגמר הכנס. דיברנו על זה בהרחבה. אוקיי, סיטי אוף פינסון, פרויקט נוסף, 13 יחידות קרקע, מאוד קרוב לעיר טרסוויל. זה פרויקט שהתחלנו אותו ואנחנו בונים, אני באופן אישי בונה שם גם כן בית, שוב נתוני סביבה. אני ארוץ מאוד מהר כי אני מניח שכבר הבנתם את הרעיון שאנחנו עובדים באזורים מתפתחים, אזורים מאוד חזקים. קצת מבט לווייני על הרחוב, אני רוצה להראות לכם דוגמה מספרית, יש שם יחידה אחרונה, יחידת קרקע אחרונה שאנחנו מציעים אותה למכירה. שכונה מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד מפוארת, מאוד דומה לבתים בטרסוויל. כן, כן, תיכנס, לא, אמיר, תיכנס תעמוד פה ופשוט תיכנס לתוך המבט לווייני, לתוך הרחוב עצמו. שימו לב, 5696 פיקץ, סירקל, הבית כבר גמור, תכף אני אראה לכם גם תמונות שהוא גמור, ואני בונה, אמיר אם תעשה סיבוב, אני בונה בצד השני, אני בונה פה, אמיר אם תרוץ קצת לפה, תיכנס פנימה, אפשר גם לראות את הבית שלי, זה מדהים, כי גוגל פשוט עדכן את התמונות עד לפני כחצי שנה, ממש רואים את הבנייה של הבית שלי. נראה לנו מבט לווייני בבקשה. מבט לווייני, אחד אחורה, מצוין, ופשוט תגדיל, זום אין. חוף פיקץ, אנחנו בונים שני קרקעות בקצה הכיכר, פה בית של משקיע ופה הבית שלי, נרוץ קדימה, נראה סרטון קצר, ממש קצר של חצי דקה על השכונה, נתונים מספריים, דוגמאות. סיטי אוף פינסון. שכונה מאוד מאוד מפוארת, שכונה איכותית, אנחנו קנינו את הקרקעות יחד עם הקרקעות בעיר טרסוויל והתחלנו לבנות, אני בונה שם גם כן באופן אישי, יחד עם קובי, ותכף נראה לכם קצת דוגמאות של הבית עצמו, תראו דוגמאות מספריות השוב, מאוד דומה לשכונה בעיר טרסוויל, שכונה מאוד איכותית, משפחות עם ילדים, המון מקורות תעסוקה בסמוך. זה ממש המקביל הרחוב שאנחנו בונים. נחזור למצגת. ערוץ קדימה. אמיר, תיכנס רגע לזיר, אני רוצה להראות לכם משהו יפה. אני בונה ב-5697 פיקץ, זה הכתובת של הבית שאני בונה, יחד עם קובי, וזה רחוב פיקץ, אני אקרא את זה טיפה שמאלה, בדיוק, כלפי מטה. שימו לב, אני בונה פה, בואו ניכנס לבית הזה רגע, בית צמוד, צמוד לבית שאני בונה, נמכר, לא מזמן, ב-293,350, גודל, 4 חדרי שינה, 3.5, אמבטיות ושירותים, 2,795 סקוויר פיט, נחזור למצגת, אני בונה בית שהוא 3,000 ומשהו סקוויר פיט, פיניש האוס, פיניש בייסמנט, עם רמת גימור קצת יותר גבוהה, לי זה עלה 200 וקצת, אני לא זוכר, הפערים הם פערים של 90-100 אלף דולר ממחיר שוק, כמובן שבתום הבנייה של בערך עוד שבועיים שלוש, אני אנסה לקבל מינוף ולהוציא את כל הכסף חזרה, אני בונה בית גדול יותר, עם מספר חדרים גדול יותר, אפשר לבנות שם מספר דגמים של בתים בשכונה,
נשארה קרקע האחרונה ברחוב סמרסבי, שזה רחוב שחוצה את רחוב פיקץ, זה הבית שאני בונה. לדוגמאות ככה, לעדכונים שוטפים שאנחנו שולחים במהלך הבנייה. אני מזכיר לכם, בית צמוד אליו נמכר ב-$100,000, $90,000 יותר ממה שעלה לי לבנות. יש שם שני דגמים שאפשר לבנות בתוך השכונה, בהתאם לבתים שיש. אפשר להתחיל החל מ-$175,000, צפי תשואה כ-8%, שווי שוק מיד. יש עליית ערך שבין $50,000 ל-$80,000 משתנה מדגם לדגם. אפשר לראות את זה בסמוך לבתים שאנחנו מציעים את הקרקע. תשואות מדהימות, פרויקט מספר 3, City of Pinson, City of Pinson, יחידת קרקע אחרונה. תודה רבה, תקדם. City of Alabaster, נמצא בשלבי קאונטי. קנינו בעצם את כל מה שנשאר ברחוב, קנינו 12 קרקעות, אפשר להיכנס רגע למבט לווייני של הרחוב או לזילו. הרחוב נקרא ויסטריה. כן, מייק, can you please tell us about this project, about ויסטריה project, about the properties in the neighborhood? Okay. This is Wisteria and Alabaster. The homes, this was started in 07, and you can see the homes here, are just, they're beautiful. They're brick homes and very substantial. And if you keep going down the street a little bit, if you'll look right here at this style home here, and then move two more down, Amir. And these two homes here, if you'll look, and he'll go to the other street in just a second and show you. If you look at those two, those three homes, they don't really match the rest of the neighborhood. The builder who came in and tried to build in this neighborhood in the last 2 years, they've still been able to sell them in the 260s and 270s, these particular homes, but they don't match what is really selling in this particular development. What is selling in the development is the more the traditional dark brick, formal dining room type homes. And that's what we're going in with these next 12 lots, is we're gonna be putting more traditional. Six. Oh, we already sold six. We got six left that need to be sold, but we sold six this week, that's right. And so we're gonna be going in and doing more traditional type homes like this, and with the darker brick, more substantial looking type homes. And those are the homes that sold in the threes to fours about 5 years ago. And so we're, the nice thing is, this is in Shelby County, Alabaster. It's right there at the main shopping center where Publix and Starbucks and all that are. Publix is the main supermarket where we live. And it's very convenient. The Alabaster schools are Shelby County schools, but they're also Alabaster City schools. So they're starting their own city school system, which usually is a good bump in property value. And again, it's in Shelby County, which has less than 5% unemployment, which is phenomenal. So you can kind of see, like, that sold for $370 in this particular development in 08. And go ahead. Thanks, Mike. אז מייק מדבר על העובדה שיש פה שתי בתים שקרי הקבלן בנה והם לא ברמות גימור של הבתים, של שאר הבתים. אני רוצה להראות לכם משהו מעניין. אני נכנסתי לאתר של המחוז, לטקס קומישנר ובסייט, והוצאתי את כל הבתים ברחוב, אחד אחד. הסתכלתי על הגודל, שנת בנייה, היסטוריית עסקאות. בית בית ברחוב. ושימו לב מה גיליתי. אז קודם כל המפרט של הבתים הוא מאוד מפואר, מאוד עשיר, רואים את זה במבט ראשוני מהתמונה, אבל שימו לב, בתים של 2,500 עד 2,700 סקוויר פיט, אנחנו בונים 2,650 סקוויר פיט, ושימו לב להיסטוריית העסקאות. רוב הבתים מוערכים היום מעל $300,000, זה אז אסטימייט, אבל אני מצאתי שלושה עסקאות, אתם נדעתי פעמים? שלושה או ארבעה עסקאות, שנכסים שנמכרו עכשיו, בתקופה האחרונה, ב-$270,000-$280,000, אוקיי, רוב העסקאות של הבתים כשהם נבנו, נמכרו ב-$330,000-$350,000 ב-2007-2008, אני לא חושב שזה המחיר שאפשר לקבל, למרות שאני ננסה, ארז ננסה, כמה שיותר, אבל אנחנו, גילוי נאות, אנחנו בונים יחד עם עוד משקיעים, שש בתים בתוך השכונה, בתור אינטרס כלכלי לבנות ולמכור, אנחנו מאמינים בפרויקט הזה ולכן נכנסנו אליו. יש שם שלושה עסקאות, אמיר, אם נחזור למצגת, אני אראה לכם, שלושה עסקאות.
עברתי פשוט בית בית פה, ורוב הבתים פה אפשר לראות שהם בתים גדולים מאוד, בתים מפוארים, וההיסטוריה של העסקאות מראה בין 300 ל-350 אלף דולר מהרגע שהבתים נבנו ונמכרו ב-2007-2008, ויש מספר עסקאות שבוצעו בשנה האחרונה, שנה אחת אחורה, לא בשנה האחרונה, במחירים של 270 ל-280 אלף דולר, בתים קצת יותר קטנים מהבית שאנחנו בונים, ולדעתי זה המחיר שאנחנו נוכל לקבל נכון להיום. נתוני סביבה מצוינים, אלו המגרשים, אלו המגרשים שאנחנו נתחיל את הבנייה, והשאר זה מה שנשאר. תחזור רגע אחד אחורה, אם אפשר להיכנס פה לזילאו, אני אראה לכם. זילאו מעריך את הבתים האלו בשווי הרבה יותר גבוה מהמחירים שאני מדבר עליהם, למרות ששוב זה זילאו ואני אומר שצריך להתייחס לאתר הזה בזהירות משנה, אבל תראו, מעריך את הבתים, הנה הרחוב, 325, 318, אם תראה טיפה למטה שנראה את כל הרחוב. 348, אין לי מושג איך הגיעו למחיר הזה של הקרקע, לא שאפוי קצת, אבל אני בדקתי, השווי של הקרקעות הוא 60-70 אלף דולר, נכון להיום במחוז, שאני ראיתי, אבל פה נותנים פה מחיר קצת הזוי, כי זה זילאו, אבל תראו את הזסטימט של הבתים, זה לא מזיק לנו, וזה בעצם הרחוב, ויסטריה ליין וויסטריה דרייב, שתי רחובות מקבילים, ואנחנו בעצם רוצים לסיים את השכונה עצמה, קצת על הדגם שאנחנו בונים, פוטנציאל לעליית ערך. קומס, לך אחד אחורה. שנת בנייה 2013 נמכר. חודש פברואר 2013, 279 אלף דולר, 272 מטר מרובע. עוד בית, כולם ברחוב, כולם ברחוב שאנחנו בונים. אין קומס יותר חזק מזה. נמכר ב-2013 ב-279 אלף דולר, 234 מטר מרובע. נבנה ב-2008 ונמכר ב-2012 ב-300 אלף דולר, ועשו עליו גם משכנתה, ראיתי שנה לפני זה, נכון? עשו משכנתה של איזה 220, משהו כזה, לא זוכר. ועוד אחד, נבנה בשנת 2008, 227 מטר מרובע, שימו לב, מרחק 0 מייל מהבתים שאנחנו בונים, נמכר ב-270 אלף דולר, ולכן אני יוצא מנקודת הנחה שזה המחיר שאפשר לקבל. אנחנו בונים בית של 241 מטר מרובע, חמישה חדרי שינה, שלוש אמבטיות ושלוש שירותים, מפרט טכני מאוד מאוד עשיר, יש שם כמה דגמים שאפשר לשחק איתם בעלויות, מ-195 עד 210 אלף דולר, רמות גימור, אבל בגדול הרעיון הוא בעצם לתת בוסט למחירי נכסים שלנו אל מול הנכסים, מבחינת הרמות גימור, מפרטים טכניים, אל מול הנכסים בשכונה, אלו הדגמים, אלו הגדלים, אני ממליץ מאוד על הדגם הזה והדגם הזה, שתי הדגמים הללו, אלו המחירים, בין 200 ל-210 אלף דולר. שוב פעם, טבלת אקסל, המספרים הם מספרים מדהימים, אפשר לקחת את הבית, לבנות, לחזור חזרה לבנק ולהוציא את רוב הכסף חזרה, בסופו של יום נקבל 70% מימון, לפי שווי שוק, לפי הערכת שווי שוק, על סמך עסקאות שמבוצעות, כן? השקעה של 20 עד 30 אלף דולר הון עצמי, להביא מהבית, עסקה מדהימה, מינוף מטורף, למי שרוצה לקנות, להזכיר ולמנף, לקנות עוד נכסים, אני חושב שזו עסקה מדהימה. זה הפרויקט באלבסטר, שש קרקעות אחרונות למי שרוצה, מי שמעוניין בשמחה, אני אשמח לתת את כל המידע ואת כל הפרטים. מתקדמים. עוד אבי כבר ראינו. חשוב לציין שאת כל הפרויקטים האלו שאתם רואים, אנחנו קונים ומממנים מההון העצמי שלנו. בסדר? אנחנו לא מגייסים כסף חדש, אנחנו קונים למשל את הפרויקט בויסטריה, קנינו, ומיד מציעים למשקיעים, ואנחנו גם בונים בעצמנו לצורך העניין בפרויקט ומשקיעים, מתוך אמונה שאפשר לייצר הרבה מאוד כסף. אנחנו מאמינים בפרויקטים הללו. City of Odenville, פרויקט חדש, שכונה חדשה לחלוטין, אנחנו רכשנו שם 30 מגרשים, במחיר מאוד מאוד אטרקטיבי, שכונה חדשה, אנחנו נראה לכם קצת סרטון קצר של השכונה, אמיר, אפשר להתחיל בסרטון. מייק, can you please tell us about the project in the city of Odenville, Brookhaven neighborhood? This is a new neighborhood. Okay, Brookhaven is located in St. Clair County. St. Clair County is in the northeast side of Birmingham. And Brookhaven is, we're building homes on the 40-foot lots, which are the garden home lots. But this neighborhood, as you'll see as the drive-through is happening, there are large homes, basement homes, brick homes. We're doing hardy siding homes, and they're going to be anywhere between about 1,100 to about 1,300 square feet, 3 and 4 bedroom homes. They're
high demand in this area. It's Odenville. The one thing about St. Clair County that is really great, and this would be one of the superior things to Jefferson and Shelby County, is the tax rate, property tax rate, is about one-third what it is in Jefferson County, and it's about one-half what Shelby County is. The nice thing about that is you don't have a suffering in the schools. The schools are fantastic in this area. Property taxes are low. They're very fiscally conservative in this particular county. They do a good job managing their money and managing their resources. That's the pool and clubhouse in this particular development that each of the people who own a house or rent a house in this particular development are able to utilize. There's also a playground and some other things right there too. I've had a lot of people ask me about, I've had several people ask me in the crowd during the break about Brookhaven. This is really a premier development because in the Odenville area, it's because there's so much demand for rentals in this area, and we need more rentals in this area. Misty and I own three houses in that particular area of Odenville, not in this development, but in another development. And we rented all three of them within a month, just like that. And they didn't have garages, and most of these do have garages. So there's it's very high demand, and they rent it between $900 and $950 without a garage. Thank you. אז קצת מידע על האזור, קצת מידע על השכונה. שכונה חדשה החלוטין, התחילו לבנות אותה ב-2008 וב-2009, רוב הבתים נבנו ב-2011-2012. מה שאני מאוד אוהב בשכונה הזאת זה שמי שתכנן את השכונה עשה משהו מאוד חכם. ותקף אמיר ייכנס ויראה לכם קצת. הוא בנה בתים מאוד גדולים, בתים שהשווי שלהם הוא בין 180 ל-250 אלף דולר, והוא שם מובלעת קטנה של איזה 40 מגרשים של בתים קטנים יותר, בתים של 1,000 עד 1,500 סקוור פיט, ומה שהוא עשה הוא בעצם יצר ביקוש קשיח לאוכלוסייה שידעה פחות משגת לייצר ולקנות נכסים יקרים יותר, ולגור בתוך שכונה איכותית שיש בה בריכת שחייה, מגרשי, כל הפסיליטיז, מגרשי משחקים וכולי, ובעצם להגיע לתוך שכונה שהאוכלוסייה מבחינה סוציו-דמוגרפית, מבחינה כלכלית חזקה יותר ולהצטרף אליהם. ואם מישהו כבר רוצה להזכיר נכסים באזורים הללו, כי את רוב הבתים היקרים יותר, בתים של 180 עד 250 אלף דולר, הם מוחזקים בבעלות, אז הוא יוצר בעצם ביקוש קשיח להשכרה. אם נוכל לראות פה, יש לנו אינטרנט? אפשר לראות ממש, זה מאוד בולט, ומה שהם עשו, הם עשו אגם מאוד יפה בתוך השכונה, והם יצרו מובלעת של בתים קטנים יותר, ולכן לדעתי לאורך זמן, דרך אגב, אנחנו גם כן, העתודות האחרונות של הקרקע, אם זה לא הולך אז לא נורא, תחזור לה. אפשר לשאול שאלה? בטח. יש לנו HOA שם, אמיר? Homeowner Association? יכול להיות, אני לא זוכר. בדרך כלל Homeowner Association זה $13 בחודש, יש לנו תזרים מזומנים, אפשר לבדוק את זה? אני חושב שכן, אני יכול לבדוק את זה. אני חושב שכן, אני לא זוכר בעל פה. דרך אגב, זה לא חיסרון. אוקיי, הנה יש לנו, תגדיל טיפה, אני רוצה להראות לכם משהו, לא משנה, אין פה מחירים, אבל תגדיל, גם גוגל מאפ זה טוב, זום אין, לא זום אאוט. אתם רואים? עוד. אתם רואים? בתים מאוד גדולים, מגרשים גדולים, ואז מובלעת של בתים קטנים. עכשיו תקטין טיפה ותעשה מפה, פשוט תקטין טיפה, רק תקטין. אז אנחנו קנינו את המגרשים פה, הכל נמכר פה, הכל נמכר פה, לא נשאר לנו כלום. פה הכל נמכר, אני בונה בית פה, עצמי, תזיז את טיפה למעלה, וזה מה שנשאר לנו. אנחנו גם, יש לנו קבוצת משקיעים פרטית שאנחנו מנהלים לסי פיוטשר. יש פה שתי בתים שאנחנו בונים, ומתכוונים לעשות ריפננס על הבתים האלו. מר בורל, אז הנה הפרטים על ההשקעה שלך. יופי של שכונה, שכונה חדשה לחלוטין. אני ראיתי גם, זה קצת בתים על השכונה עצמה, אני ראיתי גם משהו יפה, יש פה מגמה מובהקת של עליית מחירים. מי שחופר בשכונה בית בית, הוא רואה שעם השנים, למשל בשנה האחרונה זה מאוד בולט, המחירים, מחירי סגירה עולים. כי לא נשאר כמעט קרקעות בשכונה, אז בונים, אז אנשים דורשים יותר כסף על הבתים. אוקיי? ואנחנו בונים שם מספר דגמים של בתים, החל מ-1,000 ומשהו סקוור פיט עד כ-1,300 סקוור פיט. מחיר הממוצע, יש שם המון עסקאות, הקרום שם הוא מאוד מבלבל, יש שם בתים מ-110 עד 140, 150 אלף דולר, צריך לדעת להתמקד ולראות. מצאתי משהו יפה, איפה הלינק? איפה מיכאי? איפה הלינק שהוא שלח לי? מצאתי בית שיש
טוב, אני לא רואה את זה פה, מצאתי בית, היום במקרה פשוט נכנסנו לזילה או לבדוק משהו, וראינו שיש בית, אותו בית כמו שאנחנו בונים, אותו בית, תמשיך קדימה, אותו בית, כן, כמו הבית הזה, אחד לאחד, אותו בית, שמוצא עכשיו למכירה ב-$130,000, הוא נבנה בשנת 2008, אני לא רואה פה את הלינק פשוט, אז אני חושב שפערי המחירים הם בין $25,000-$30,000, פחות או יותר ממחיר שוק. יש פה מספר דגמים, אפשר לבנות החל מדגמים קטנים יותר, כל הדגמים שאתם רואים הם דגמים שמותאמים לבתים בשכונה, אלו הבתים הקיימים, יש כרגע כבר בתים בשכונה שהם בנויים ומאוכלסים, ואנחנו מתחילים עכשיו לבנות שם 15 בתים כבר. שוב, מספרים דומים, עלות בין 95,000-110,000 דולר, תלוי בדגם, בשדרוג, סינגל גראז', דאבל גראז' וכולי. תשואה מאוד יפה על ההון העצמי, עליית ערך מיידית של בין 20,000-30,000 דולר. אני חושב שההשקעה כזאת היא השקעה מצוינת, השקעה סולידית יחסית, אזור מאוד מתפתח, לא יודע, לא רואים את זה במצגת, זה מוזר, אבל היום קראתי כתבה, אני מנוי לאיזשהו עיתון מקומי, וקראתי כתבה על מפעל ענק, מפעל ענק שבונים, שלחתי חדר במייל, מפעל ענק שבונים בעיר לידס, שזה 2 דקות משם, ובהשקעה של 7.2 מיליון דולר, וזה הולך לייצר 110 מקומות עבודה, אז אני מתחייב לשלוח למי שרוצה אחר כך באימייל, כי משום המצגת לא הסתנכרנה שהורד. בואו ניכנס רגע לגוגל מאפ. סנט קליר קאונטי, ליד רצפיל ופינסון, משהו כמו 10 דקות משם, בסדר? זה 40 מגרשים שנמצאים בתוך... 30. רוב הבתים הם מאוד יקרים, בין 180,000-250,000 דולר, וזה מובלט של בתים קטנים, אנחנו קנינו אותם, אני חושב שנשארו מעט מאוד עתודות קרקע של בתים, אני הייתי בכל השכונה, הסתובבתי בה, יש איזה, ראינו סרטון על השכונה? הסתובבתי בה, ורוב הבתים הם בתים גדולים, בתים מאוד מפוארים, וזה מובלט של בתים, יופי של פרויקט, יהיה קל מאוד לקבל מינוף, יש לנו שמאות, אנחנו נוכל לשלוח אותה שבוע הבא, עשינו שמאות על דוגמה של בית, והגיע השמעות של 125,000 דולר רק על הבנייה, עכשיו נקבל גם על הקרקע. הבית יהיה שווה בית של 110,000 דולר, יהיה שווה 130,000-140,000 דולר, זה יהיה השווי שוק שלו, מי שיקנה את הבית יזכיר אותו ויחכה שנה, שנתיים, להערכתי גם המחירים ימשיכו לעלות צפונה. יופי של עסקה, שכונה חדשה, אזור מתפתח, יש שם 10 דקות, יש שם אאוטלט מטורף בעיר לידס, אני מדי פעם. בוודאי, הרעיון הוא מאוד פשוט. אם את קונה נכס ואת מזכירה אותו שנתיים, קיבלת שכירות, צפי של 9%, 8%, כי בדרך כלל בשנים הראשונות נכסים הם נכסים חדשים, אין התעסקות עם מיינטננס. כל חדש וגם יש אחריות קבלן. הזכרת אותו שנתיים, בהנחה שהשוק לא עלה, הוא נשאר כמו שהוא. אז אם אני אקח את פערי מחיר השוק ואת ההכנסה נטו לאחר כל ההוצאות מהשכירות ונוסיף את זה ונמכור את הנכס, הפער של הכנסה מדמי שכירות של שנתיים ועליית ערך בניכוי עלות הבית ייצר לך תשואה של 30-45%. זה לא מדע מדויק, זה צפי, זה הערכות, זה יפגע שם איפשהו. הרבה מאוד אנשים אומרים לי, אני רואה המון משקיעים שמתייחסים לתשואה, אם זה 12% או 9% או 8%, אתם צריכים להבין דבר אחד בנדלן בארצות הברית ובכלל, בתור אחד שעושה נדלן הרבה מאוד שנים. תשואה זה פיקציה. האקסל אוכל הכל, אבל בפועל, מה לעשות שיש את מה שרשום באקסל ויש את מה שקורה בחיים האמיתיים. אין קשר בין השניים לצערי הרב ברוב הזמן, האקסל נותן עומדן. אי אפשר לדעת מה יקרה, יכול להיות שהשוק יעלה צפונה עוד 8.7% לפי הצפי, על זה בכלל לא דיברנו. יכול להיות שגם יהיה קריסת מחירים, אני לא יודע, הכל יכול להיות. ויכול להיות שיהיה עוד משבר סאפריים, את אומרת שיהיה ירידה. על פי כל התחזיות, כרגע שוק הנדל"ן בארצות הברית הוא מגמת עלייה מובהקת, אני חושב שיש פה חלון הזדמנויות, להערכתי מחירי הנדל"ן בארצות הברית ימשיכו לעלות בשנים הקרובות, כל האינדיקטורים וכל הפרמטרים מראים את זה, יש קיטון באחוזי אבטלה, יש גידול במספר המועסקים בענף הבנייה, יש המון המון התחלות בנייה, שוב אני לא כלכלן אבל על סמך כל הפרמטרים והקריטריונים זה הזמן להשקיע בארצות הברית, היה גם נכון להשקיע לפני 3-4 שנים, אבל שוב פעם הזמן יגיד, כשהשקעתי באטלנטה אמרו שאני משוגע,
מאז עשיתי מאות אלפי דולרים מאקזיטים, שעכשיו אני בונה קרוב ל-10 נכסים בעצמי, אומרים שאני משוגע, אני בטוח שאני אהיה פה שנה הבאה ואני אראה אקזיטים של מיליוני שקלים, לא יודע, ויכול להיות גם שאני אפסיד, אבל אני חושב שהגאונות נמצאת בעשייה. מי שעושה וחושב מחוץ לקופסה יכול להרוויח, ומי שנותן לפחדים להשתלט עליו בדרך כלל נשאר עם הפחדים, אבל נדלן זה 90% פסיכולוגיה ו10% עשייה. בתי ספר מצוינים, כמו שמייק אמר, אין פשיעה, אזור מאוד איכותי. כבר רצנו, סיימנו את אודנביל. טוב, אז זה אודנביל, מי שרוצה, מכרנו כבר 15 בתים, אז מי שרוצה, בשמחה, ניתן לו את כל המידע. עד פה דיברנו על מספר פרויקטים, יש לנו את הפרויקט בעיר טרסוויל, בית ב-$245,000, פרויקט בעיר פינסון, בית ב-$170,000 עד $210,000, פרויקט בעיר קלרה, בית ב-$120,000, פרויקט בעיר אודנביל, בית ב-$95,000 עד $110,000. מי שרוצה, מי שמתעניין, אני אשמח לשלוח לו אלון מסודר עם מידע מלא על כל הפרויקטים דרך האתר החדש שיעלה לנו להעביר בשבועות הקרובים, מר יגאל. אנחנו לפני שנה בערך, יוסי, טאונסייד, עד פה זה פרויקטים למי שרוצה לקנות ולעשות לביתו עם ליווי מלא, סייף יוצ'ר פורסת כנפיים וממריאה אל על, החלטנו להשקיע במיזמים גדולים ולהשקיע הרבה יותר, ואני מקווה גם שלייצר הרבה יותר כסף. השקענו מיליוני שקלים מההון שלנו בשתי שכונות שרכשנו, וזה לא סתם, מי שנכנס לנו להשקעות האלו הוא מקבל צילום של הצ'קים ומסמכי הסגירה, זה לא דיבורים, זה קבלות. רכשנו שכונה של 128 יחידות קרקע בעיר קלרה. השכונה, יש בה 40 בתים כבר בנויים ובבעלות, הכל רווי מסביב. אם אפשר להתחיל בסרטון קצר, אני אודה לך מאוד. Thank you for this video, שרלין. שרלין עשתה לנו את הוידאו. Actually, שרלין doing everything for us. אז שכונה, פה זה השכונה ליד. מייק, any information about this project, Townsite project, city of Calera? Yeah, what you're seeing here is the development next door to Townside to give you an idea of what's around Townside Square. Townside Square is, we've got 128 townhomes we're building. We have 12 under construction now. The one thing about Calera that is very interesting is over the years when the recession happened, it the market just kind of stalled a little bit. It didn't really dip much in pricing, dipped a little bit, but not bad. But what happened is Townside Square was started, the developer just kind of held on it for a little while, and then the bank got it, and we ended up buying it from the bank. But today, if you go to Calera and you try and buy a property under $120,000 brand new, it's non-existent. You cannot find it. And we're offering 2- and 3-bedroom townhomes for on the open market for sale for anywhere between $94,900 up to $119,900 to $123,900. And so we're kind of the only people in the market selling at this rate. We will have a model home here that'll have an agent that'll be selling on site here in about 3 weeks. We're about to have the first 6 finished. They're turning out great. Do you have that picture, Amir? The one of the building on the first building that's almost done? If you can pop that one up there. We really love the plans. They're very spacious, they're open, and in high demand, because this particular development is at the furthest north exit to Birmingham. So it's very close to Birmingham. It's just off the interstate. It's very convenient, and it's really funny. Back in 2001 to 2003, I sold the development behind this one. We sold 350 houses in that development in 30 months from 2001 to 2003. So I'm very familiar with this area and what it can do and how quickly it can sell. And at that time, Calera was just barely growing. And today, it's still the fastest growing city 15 years later in the state. And this is kind of a progression. We started these the end of January. We laid the slabs. And in just a second, you'll see we're about to be finished with these first 6 units. And so they came up very fast, and they have turned out phenomenal. Thank you. Okay. Brick veneer or?
It's vinyl siding, and vinyl siding in our market, because we don't have the issues that a lot of people do with the wind and that kind of stuff as much where we are. Vinyl siding is great. It holds up for a long time. It usually lasts about 20 to 25 years. You don't have to paint it. You don't have to do anything to it, which is great. Now, the hardy board siding is a good product, but you do have to paint hardy board. So it's a maintenance issue. About every 7 years, you've got to go through and paint it. So it costs more money to maintain. Especially in the beginner price points, for first-time buyers, this is great, because first-time buyers won't have to spend a lot of money on maintenance. Thank you. אוקיי, אז מייק דיבר קצת על הפרויקט, 128 יחידות, יש לנו 4 דגמים שונים, יוסי, אם אתה יכול להראית את החוברת, יש לנו משרד פרסום ששכרנו, אנחנו עושים עכשיו דירה לדוגמה, זה ברושור כזה, עם פרטים, מידע, אנחנו כל כך רואים את זה, יש פה דגמים, ואנחנו הולכים בעצם לעשות אתר, עוד איזה שבועיים שלוש יעלה אתר לאוויר, שיקרא Townside Project, townside.com, יהיה גם אתר בפייסבוק, דירה לדוגמה, אז מי שרוצה יוכל לקבל מאיתנו פרטים, 120... שימו לב דרך אגב, הפרויקט של, ביד שלכם, בחוברת שביד שלכם, עמודים 8-9, בעמוד השמאלי יש התיאור של Townside Project, יש לכם כאן את התמונות, הבנייה התחילה, אני הייתי שם ב-1 בפברואר היינו שם, עוד לא הייתה יציקה, ב-2-3 בפברואר הייתה יציקה, ב-8 בפברואר התחילו עבודות עץ, 28 בפברואר נגמרה כבר עבודת המסגרות העץ, עברו כבר לבידוד, לגגות, לחלונות, לדלתות במהלך מרץ, במהלך אפריל כבר עושים עבודות גמר בבתים, ותוך שבועיים שלושה סיום הבנייה, זה מדהים. הערה נוספת, התחלנו כבר יציקה של 6 יחידות נוספות, הצפי הוא ל-3.5 שנים סיום הפרויקט, כאשר בעצם הרעיון הוא כל תקופה, כל ברגע שאנחנו מסיימים 6 יחידות להוציא אותם מיד למכירה, ובעצם ליצור רצף, לבנות, למכור, לבנות, למכור. כל הבנייה באזור הזה, לימת מספר בתים קטנים שאנחנו מייעדים אותם להשכרה, 95% מהבתים, מהקרקעות שרכשנו מיועדות לבנייה ומכירה לשוק המקומי, זה יותר דיור בר השגה, רוב האוכלוסייה שם זו אוכלוסייה מעמד ביניים קלאסית, משפחות עם ילדים, זה לא שכונה פנסי, חשוב מאוד לציין ש... מימין ומשמאל, מאחור ומלפנים, הכל בנוי, הכל רווי, 2 דקות משם מרכז קניות מאוד גדול, יש שם שדה תעופה קטנצ'י, כזה 15 משם, ואני מזכיר, זו בעיר קלרה שצומחת ללא הפסקה, אין לנו תחרות שם, אין בנייה שם, אין עוד מישהו שבונה בשכונה עצמה, אנחנו בעצם קובעים את מחירי השוק ומכתיבים שם את המחירים, אנחנו מתחילים כמובן מחירים טיפה יותר נמוכים כדי לצבור מומנטום בפרויקט, חשוב להסביר, זה מיזם משותף, ואנחנו בעצם מציע למשקיעים להצטרף לתוך המיזם. יחידות, יש הרבה מאוד חבר'ה שרוצים להשקיע, מפחדים, חוששים, יש להם קצת פחות כסף, לא לכל אחד יש 100,000 דולר, אז אפשר להשקיע החל מ-30,000 דולר בתוך מיזם. זהות אינטרסים מוחלטת, אנחנו השקענו הרבה מאוד כסף, זמן, משאבים, אנרגיה, ומנהלים את הפרויקט הזה, ומציעים לכם המשקיעים להצטרף יחד איתנו. ובעצם לייצר תשואות מאוד יפות על ההון העצמי, כאשר הרעיון הוא בעצם לייצר קבוצת משקיעים שמלווה אותנו מפרויקט לפרויקט, להמשיך ולגדול, לעשות עוד פרויקטים, הרעיון הוא בעצם לרוץ לטווח ארוך, תיק לקוח מפורט, אנחנו חברה שקופה, אנחנו בעצם מספקים את כל המסמכים, אני לפני מספר חודשים ישבתי עם לקוח שרצה להשקיע בבניין ב... נכון, ישבנו וראינו משהו מדהים. ישבנו על הטבלת אקסל וראינו שבמצגת רשום שהמבנה נרכש ב-3 מיליון דולר. אז עמיחי תוך כדי השיחה נכנס ומוציא נסח טאבו, שדבר בסיסי שאנחנו עושים על בסיס קבוע, וראינו שרכשו אותו בכמה עמיחי? וכמה רכשו את הבניין? ורק במצגת, כלומר ניסו שם לגזור קופון מטורף. אחר כך באקסל הם מציגים דמי הקמה ועלויות, משהו עזוי, כאילו אף פעם לא ראיתי כזה סכום על טיסות, אוכל ושתייה. אין שקיפות, ואנשים בעצם גוזרים קופון מאוד מאוד שמן וגדול בתחילת העסקה, ומגדילים את רמות הסיכון, א', כי הם גוזרים הרבה מאוד כסף בתחילת העסקה, וב', כל הפרויקטים האלו הם ממונפים. אין לנו פה מינוף, כלומר רמות הסיכון הן מאוד מאוד נמוכות. אם חלילה הפרויקט נתקע, הקצב של המחירות נמוך יותר ממה שציפינו, אז אנחנו מפסידים, מרוויחים פחות, אבל אין מינוף, אין בנק שלוחץ עלינו, ולכן רמות הסיכון נמוכות יותר. באזורים הללו חברה שקופה, מידע מלא, נסח טאבו, מסמכי סגירה, צילום של הצ'קים ששילמנו, נתונים מלאים על כל האזור. נתקדם, אמיר.
אפשר להשקיע החל מ$30,000. אין דמי ניהול בפרויקטים האלה. לא, לא, מדבר על דמי ניהול בשלב הבא, אחרי שהוא יזכיר, זה שלבי הסחירות. אין סחירות, זה מדינה במחירה לשוק המקומי, אין השכרה. לא, אבל אם שנתיים הנכס מושכר, מה... אין השכרה, לא מזכירים. זה פרויקט יזמי שבו אנחנו בונים ומוכרים לשוק המקומי. אין מחירה להשכרה, אין מחירה לישראלים. רק אמריקאי. חלום. כן, הפרויקט הזה נרכש מההון העצמי שלנו, אין לנו הלוואה, אין לנו משכנתה. אנחנו בעצם החלטנו לחלץ חלק מההון העצמי שלנו, על מנת להשקיע בעוד פרויקטים ולגדול, כי אנחנו בעצם רואים שא', אנחנו רוצים להקטין סיכונים, באמת, ב', אנחנו רוצים לעשות עוד פרויקטים, כי אם אנחנו מכניסים, כי בתכלס אנחנו בעצם דרך המשקיעים מתמנפים, ומשתפים ברווח שלנו, משתפים בעשייה שלנו, משתפים ביזמות שלנו, והופכים את המשקיע הבודד שרוצה להשקיע $30,000 ליזם. מבלי לעשות את כל האופרציה וההפקה שאנחנו עושים. ואז יכול להצטרף ולהיות יזם וליהנות מתשואות מאוד מאוד גבוהות. כמובן שפרויקטים כאלו, עלות הקרקע היה $6,000 ליחידה, הבנק רצה $24,000. יש פה אחוזי רווחיות מטורפים. כמו בכל פרויקט יזמי, כמו שקבלן קונה קרקע בישראל ובונה בניין, הוא לא עושה את זה לשם יראת שמיים, הוא מרוויח מיליוני שקלים. כנ"ל פה, ברגע שאתה עובד במסה ואתה קונה שכונה שלמה, זה הרבה מאוד כסף. רק הקרקעות עלו $900,000. אתה קונה שכונה שלמה, אריק, אני אשמח רגע להזמין את אריק לפה אם אפשר. אריק חזר עכשיו מאלבמה, מדהים, נפגשנו איתו ממש לפני איזה שבועיים, שלוש, איש רציני, עלה על מטוס, טס, הלך לראות את הפרויקטים. אני אשמח לשמוע על ההתרשמות שלך מהצוות, מהמקומות, על הפרויקט, מוזמנים גם לשאול אותו שאלות. בבקשה אריק. תודה. אני חזרתי אתמול או שלשום מסיבובי מייק, הוא לקח אותי, הלכתי לבדוק שני דברים. א', עם מי אנחנו הולכים לעשות עסקים, וב', מה זה כל המקומות האלה. אז דבר ראשון, אני מוכרח לספר לכם על הצוות של מייק, פגשתי את כל האנשים שם, פגשתי את מייק, לקח אותי לסיבוב של 350 קילומטר, מכיר את כל השטח בעל פה. כל דבר הוא מכיר שם, כל דרך, הוא לא משתמש ב-GPS כמו שאנחנו פה. אם אני אקח אתכם פה לטיול ברמת גן או גבעתיים, נשים כולנו GPS, מייק מסתובב שם, מכיר את הכל. הלכתי לראות מי זה האנשים. הכניס אותי לתוך החברה שלו, הציג לי את כל האנשים, עם מי אנחנו הולכים לעשות, מי זה כל הקבוצה שלו, מי זה כל החברה, מכיר את כל האנשים, מכיר את כל השטח מצוין. ב', הלכתי לראות, או, זה טוב. ב', הלכתי לראות את כל, עשינו סיבוב בערך באיזה 10 פרויקטים, גם כאלה שראינו רק שטחים, ודבר ראשון, כל השטחים שראינו, כולם נמצאים באותה שכונה, בשכונה. זאת אומרת, שום דבר לא נמצא באיזשהו קצה נידח, הכל נמצא בהמשך של שכונה, הכל כבר יש כבישים, יש ביוב, הכל מסודר, הם לא בונים בשום מקום שהוא במקום נידח ואי אפשר להגיע אליו. ב', רציתי לראות קצת בניינים, בתים. אז יש שם בתים שראיתי בכל מיני שלבים. בתים שלקח 70 יום לבנות אותם, בתים בלי בייסמנט, בתים קטנים, בתים נחמדים, עד לבתים מאוד מאוד גדולים של 5 חדרי שינה עם 4 שירותים ומקלחות. קודם כל שם זה בניגוד למוח שלנו פה, כשאנחנו מסתכלים שם על חדר שינה, אנחנו מסתכלים על חדר שינה, על שירותים שיש בזה גם אמבטיה, גם מקלחון, ואז יש גם חדר ארונות. מין קומפלקס קטן, כל קומפלקס של חדר שינה קטן כזה, זה בערך כמו דירה אצלנו. אז ראיתי אוסף של בתים מהקטנים ביותר עד לגדולים ביותר. המפרט מאוד מפנק. בתים שכמעט נבנו תוך 6 חודשים, מאז שהוא הראה לי חלק מהם בכל מיני שלבים. ראיתי בתים מאוד מאוד יפים. ושני דברים מרכזיים שהלכתי לראות זה את הבתים ואת האנשים. אני מוכרח להגיד לכם מההתרשמות שלי, שהאנשים נהנים שם במה שהם עושים. אני לא מאמין, כמובן שזה בטח קצת בשביל הכסף, אבל אני לא מאמין שזה המוטיב והמניע המרכזי שלהם. כי מייק מאוד נהנה ממה שהוא עושה. הוא לא לוקח סתם את האנשים בשביל להסתובב. ישבנו איזה 7 שעות ביחד, וטיילנו בהרבה הרבה הרבה פרויקטים. הוא מאוד נהנה ממה שהוא עושה. אני נהניתי מאוד מהסיבוב, התרשמתי מאוד מהאנשים. גם התרשמתי מהחבר'ה שלנו פה בארץ. אבל הלכתי לראות באמת עם מי אנחנו הולכים לעשות עסקים שם. סליחה, ומההתרשמות שלי, יש שם אנשים מאוד מאוד רציניים, מאוד אמינים,
ככה אני התרשמתי, ב' גם כל האזורים מאוד מרשימים. יש שם אוסף של שכונות מאוד מאוד יפות, חלקם הגדול יש להם בתי ספר בתוך השכונות, חלקם הגדול זה שכונות שאתה נכנס אליהם והם כולם מסודרות, הגינות מסודרות, השטחים מסודרים, אין שם שום דבר כאילו שהוא איזשהו פרטיזני שאיזשהו בקטע של משהו פראי, הכל מאוד מסודר ומאוד אמין. אריק, תודה רבה. הייתי תרשימי לא חכך את הצ'ק. מדהים, אריק, תודה רבה. אז קצת פרטים על הפרויקט ונסיים, ככה נתקדם. אמיר, תודה רבה, אריק. זה הפרויקט שאפשר להשקיע, שהוא יחידה של 20... עזוב אותך, אריק, אתה צריך לבוא למצגת בכנס הבא, עזוב. נתחיל להרצות. זה הפרויקט שאפשר להשקיע ב-25,000 דולר? ב-25,000-30,000 דולר, נכון. הרעיון הוא בעצם לגייס משקיעים שלא רוצים להשקיע, מה שנקרא לטעום, להרגיש. קצת מספרים על הפרויקט, יש לנו פה יוסי, נתנו מספרים? אז איך קוראים לפרויקט הזה? Townside, City of Calera, קצת מספרים כלליים, עלות הקרקעות, לא כולל הארנונה, התחלנו לבנות 9 בתים, השקענו כ1.5 מיליון, 1.6 מיליון, אני לא זוכר, לא מספרים מדויקים, זה הערכה, זה די מדויק לדעתי כי בדקנו את זה לעומק, יש שם 4 מודלים שונים, מ-1,000 סקוויר פיט עד 1,300 סקוויר פיט, קומה אחת, 2 קומות, זה בא מקבצים של קוטג'ים טוריים, 6 יחידות, ובתוך ה6 יחידות יש 4. יש לנו סקיצה, נלך רגע אחורה, זה 4 דגמים שונים, אוקיי? זה הסקיצה, מה שראיתם. קצת מספרים על הפרויקט, צפי תשואה, כמובן שמי שירצה אני אתן לו פרטים בהרחבה, אבל אנחנו כבר, דעתי הפרויקט עוד בערך 3 שנים, כי אנחנו עמוק עמוק בתוך הפרויקט, מושקעים, הפרויקט רץ, יש עדכונים שעוטפים על בסיס קבוע לפרויקט עצמו. אחוז רווחיות מאוד מאוד גבוה, צפי תשואה מאוד מאוד יפה למשקיע, המשקיע הוא משקיע פסיבי, הוא משקיע את כספו ומקבל דמי ריבית כל רבעון בהתאם לביצועים של הפרויקט, שקיפות מלאה, כל משקיע יכול לקבל שם משתמש וסיסמה, ולהיכנס לאתר החדש שלנו שיעלה בקרוב לאוויר, ובעצם לקבל את כל המידע על הפרויקט, חוזים, עסקאות, רואה חשבון מלווה, דוח רווח והפסד, תדפיסי עוש של החשבון בנק, כלומר שקיפות מלאה, וכמובן כל רבעון בהתאם לביצועים של הפרויקט, יזמות לכל דבר, מקבלים הכנסה מסודרת לבריאות, מקבלים הכנסה מסודרת, אז הצעה בעצם היא להיכנס לתוך המיזם הזה. אנחנו עובדים על עוד איזשהו מיזם גדול שהוא יעלה, אני מניח, ב3 חודשים הקרובים, שסיפרתי לכם בתחילת הכנס הזה, אז אלו המספרים. כן, בבקשה. אני חושב יוני, לא מאי. זה צפי, צפי. אנחנו בגמר הסיום, הבתים כבר מפורסמים למכירה באתרים, אתה נכנס היום לאתרים כמו זילו, טרולי, אתה כבר תראה את היחידות למכירה, אבל אוטוטו אנחנו נתחיל לשים גם תמונות בפנים, אנחנו עוד לא מראים את הנכסים. בארצות הברית לא כל כך נהוג להראות נכס שהוא לא, שלא גמרת את הבנייה. האמריקאי אוהב לראות בית שהוא עם נקי, עם מוזיקה ברקע, מזגן עובד, והוא לא, קשה לו מאוד לראות בית בלי מטבח. ולהיכנס לאתר בנייה, אבל בהחלט כבר פרסמנו את זה, הצפי למכור 6 יחידות ראשונות ביוני, יולי, ברגע שנתחיל למכור אנחנו מקווים שזה יצבור מומנטום, כי ברגע שאתה מוכר 6 יחידות ראשונות, אתה בונה עוד 6, אנחנו כבר התחלנו לבנות עוד 6 יחידות, הראינו לצבור מומנטום, למכור 12 יחידות, לבנות 24 יחידות, בסדר? הראינו לצבור מומנטום, כמו בכל פרויקט יזמי, אתה גם לא יכול לבנות את כל הפרויקט בו זמנית, כי אתה מציף את השוק, אתה לא יכול להוציא 100 בתים למכירה בו זמנית. שאלה מצוינת, הצפי הוא ל3 שנים, אני חוזר ואומר, כל רבעון בהתאם לביצועים של הפרויקט זה יזמות, כל רבעון מכרנו, אתה 5% מהפרויקט, יש רווחים, אתה מקבל צ'ק, כל רבעון, מה הצפי 3 שנים, אבל זה צפי, יכול להיות גם יותר, אני לא יודע, אני, דרך אגב יכול להיות גם פחות, אנחנו מקווים שיהיה פחות, אם היה משהו ודאי אז זה לא היה יזמות, כן. כן, מי שמשקיע ורוצה לצאת אחרי תקופה של 2 זה אפשרי, אין בעיה. דרך אגב, שכחתי לציין פה תשואה מועדפת למשקיע, יוסי, כמה סיכמנו? תשואה מועדפת למשקיע? Preferred Return, בהתאם להצעה של מתי.
10% ראשונים בשנה, והיה והפרויקט עכשיו, התחלנו לבצע מחירות, ויש רווחים בתוך הפרויקט, למי שמשקיע 10% ראשונים מוזרמים אליו, ורק אחר כך אנחנו נהנים משאר הרווח. תשואה מועדפת למשקיע, לא הבטחת תשואה, לא להתבלבל, תשואה מועדפת. זה מתוך רצון להראות שאנחנו מאמינים בפרויקט ולשתף את המשקיעים. הסיבה שאנחנו רוצים לגייס את הכסף היא מאוד פשוטה, להתמנף, לעשות עוד פרויקטים, להכניס עוד כסף, העשייה מייצרת לכולם, ולשתף. אז רגע, לסוג ההשקעות האלה, שאני יכול לקבל במשכנתא? לא. אין פה מינוף. כלומר, איתנו בכל אופן, אנחנו לא רוצים להתמנף בפרויקט הזה. אנחנו לא נותנים מימון לפרויקט הזה. זה יזמות. זה לא שאתה קונה לביתך, זה בנייה ומחירה לשוק המקומי. זה חלק. אם אתה רוצה לבנות בית בודד ולמכור אותו, זה סיפור אחר לגמרי. פה זה יזמות, יש תנאים לפרויקט, יש את החברה שמנהלת אותה פרויקט שזה אנחנו, ואתה נכנס כמשקיע בתוך הפרויקט הזה, בנייה ומחירה לשוק המקומי, לא מתעסקים עם השכרה בכלל. ומה, עכשיו. זה גם $30,000 שזה המינימום? מינימום 25-30, אנחנו מעדיפים $30,000. דרך אגב, מי שישקיע, אנחנו ניתן לו גם עדיפות בפרויקטים חדשים שנעשה, כי הרעיון הוא מאוד פשוט. אמיר, אם אתה יכול קצת לשים סרטונים על הפרויקטים עתידיים, תודה. פרויקטים בביצוע. הרעיון הוא מאוד פשוט. הרעיון הוא, אתה יודע, עושים את המצגת של בתים, פרויקטים בביצוע. הרעיון הוא מאוד פשוט. הרעיון הוא בעצם לייצר קהל משקיעים שמצטרף אלינו, ובעצם רץ איתנו מפרויקט לפרויקט, כי מי שבעצם יתאם ויראה שזה טעים ויהיה מעוניין להתקדם, אז הוא ישקיע בעוד פרויקט, כי הפרויקט הזה ייסגר מאוד מהר להערכתי. לא נשאר לנו הרבה כסף לגייס בו, בערך $300,000, רוב הכסף כבר גייסנו. הפרויקטים שלנו, רוב הלקוחות שלנו וחלק מהאנשים שנמצאים פה זה חבר מביא חבר. אני לא מאמין גדול בגוגל ובגוגל ממומן וכל השטויות האלה. אני מאמין בחבר, עשה השקעה. קובי חבר יקר, התחיל, הגיע לאטלנטה לפני כמה שנים, עשה, והיום ואני והוא עושים חייל ועושים יפה מאוד. דודי, חבר יקר, הגיע לאטלנטה לפני 4 שנים, קנה, עשה. דודי, אתה יכול להצטרף אלינו? כמה מילים. והרעיון הוא בעצם ליצור קהל משקיעים, חבר'ה שמלווים אותנו לטווח ארוך, מתוך אמון וזהות אינטרסים. לא רוצה? בטא, אוקיי. אז דודי בחור שהכיר אותי בכנס, בסדנה, נכון? סדנה, פה ברמת אפעל, והחליט שהוא עושה מהלך, מכר את הבית שלו והתחיל להשקיע בארצות הברית, קנה מספר נכסים, בונה היום, עושה חייל ומתקדם, אנחנו דוחפים אותו קדימה ומלווים אותו יחד. אנחנו בעצם, Safe Future זה סוג של משפחה, כולם מכירים אחד את השני, אנחנו חברים, המטרה היא לרוץ קדימה, אין לנו שום אינטרס להרוויח בישראל. עד עכשיו נגמר הכנס, עכשיו שאלות תשובות. בישראל יש תופעה מאוד, לדעתי, תופעה מכוערת של שרלטנות, שהרבה מאוד אנשים מונעים מתוך בצע כסף. זה בסדר להרוויח כסף, מתוך זהות אינטרסים, מתוך רצון גם לעזור לאנשים להתקדם. לא העיקר להרוויח, יש דרך לעשות נדלן, יש דרך לעשות עסקים. אני אומר לך את זה, אני מנתח עשרות עסקאות כל שבוע, יחד עם עמיחי, מחבר'ה שמגיעים, אנחנו מעבירים סדנה, סדנת כלים לבחינת השקעות נדלן בארצות הברית כבר 4 שנים. חלק ניכר מהאנשים שיושבים פה היו בסדנה הזאת, ומלמדים אנשים באופן קבוע למה לא, ממה צריך להיזהר, איך אפשר ליפול בפח, איך מנתחים עסקה מעבר לים. והרבה מאוד משקיעים שמגיעים אלינו נמצאים על סף סגירת עסקה, ואתה עושה בדיקה ואתה רואה שהעסקה טובה בעיקר לצד שמציע אותה. המון המון נכסי זבל שמוצאים בגרוש וחצי, כי רוב המשקיעים קונים נכסים ב-50,000-60,000 דולר, כי יש להם תופעה שנקראת תופעת החלימה, אני רוצה להאמין במה שמתאים לי להאמין. אבל בסופו של יום, הפוטנציאל של עליית ערך להערכתי, זה לא נדלן בתכלס, קשקוש. זה נכסי זבל שקונים אותם במחיר כפול פי 3 מהשווי שלהם, בשכונות סלאמס, זה, אני לא יודע איך להכתיר את זה, אבל מבחינתי אין לזה שום קשר לנדלן. המטרה היא קודם כל ללמד, לתת אנשים כלים ולשתף בעשייה שלנו, זה מה שאנחנו מאמינים בו. זה לא קל, כי השקיפות היא לא עסקית, מי ששקוף זה לא עסקית, זה הרבה יותר קשה לו, כי כשאתה שקוף אתה מראה כל דבר כמה עולה, אז בישראל זה לא המודל האידיאלי, כי תמיד מחפשים לשאול איפה אתה מרמה, איפה אתה מנסה לגנוב, איפה אתה מנסה לקחת. האמינו לי, אני עושה את זה כבר 4 שנים. זה לא קל, הרעיון הוא לעבוד בשיתוף פעולה, בזהות אינטרסים מלאה, בשקיפות מלאה, לטוב ולרע. כן. בפרויקט המשותף? כן. אז זה מאוד פשוט, אתה עכשיו משקיע סכום כסף שאתה רוצה להשקיע,
ובעצם אתה נכנס כמשקיע בפרויקט, אני לא אכנס עכשיו לפירוטכניקה של החוזים, זה מול יוסי ברג, ובסופו של יום, כל רבעון, נגיד עכשיו השקעת לדוגמה 100,000 דולר, והפרויקט עלה מיליון דולר, אז אתה 10% מהפרויקט, בסדר? ברגע שאתה 10%, עכשיו מכרנו 12 יחידות ברבעון האחרון, והרווחנו 300,000 דולר, אתה תקבל צ'ק 18,000 דולר, בסדר? הקרן חוזרת בסוף. הקרן שלך, קרן ההשקעה, חוזרת בסוף הפרויקט, אתה מקבל דמי ריבית כל רבעון. אוקיי, מה? החברה, לא שהיא מתפרקת, החברה נשארת, נגמר הפרויקט. כן. הבנתי. משקיע שם כסף, ועכשיו בנינו בית. מכרנו את הבית ויש רווחים. הקרן חוזרת לבנייה נוספת, הרווחים מתחלקים בין כל המשקיעים. זה יזמות, בונים מוכרים, בונים מוכרים. אתה לא מקבל את הקרן שמכרנו את היחידות, הקרן יוצאת לעוד סיבוב. וכל הרעיון. כן, אתה יכול לצאת גם אחרי שנתיים, אין בעיה. אתה יכול להגדיל את ההשקעה שלך במיזמים חדשים. אפשרי, ואז יש לך תשואה, יש לך ריבית דריבית, הריבית שלך תהיה יותר גבוהה. אפשרי. הפרויקט הזה פשוט ייסגר, אז לא אפשר להשקיע עוד כסף, אבל יהיה לך אפשרות, אנחנו ניתן לך עדיפות לפרויקטים חדשים. הרעיון, שנייה, הרעיון הוא בעצם שאתה, סליחה, אני מתנצל, הרעיון הוא שאתה תצטרף לפרויקט, תהיה מרוצה, ואז תגיד, אחרי שנה, חבר'ה, נראה לי נחמד, יש עוד פרויקט, ואז תוכל להצטרף ולהשקיע את כספך בעוד פרויקט. או אולי אחרי חצי שנה, אני לא יודע. אבל הרעיון הוא בעצם ליצור... אני מעביר אותו לחשבון בנק שלך, ויכול להציע לך להשקיע בפרויקטים נוספים. אני מבטיח לך שב-2014 יהיה לך עוד פרויקטים בטווח הקצר להשקיע. מבטיח לך, לא יהיה חסר מה להשקיע. אנחנו משקיעים, אנחנו קונים עוד שני, יש עוד פרויקטים בקנה. אני חוזר ואומר, אנחנו עובדים עם ההון העצמי שלנו, אנחנו איתנים כלכלית, אני פתחתי את הכנס וזה לא בשביל להרשים מישהו, אני משקיע 800,000 דולר ב-36 מגרשים, שכונה של 72 מגרשים, אני אקנה גם את המגרשים הנוספים, זה יהיה עוד פרויקט, פולו קרוסינג בצ'לסי, אבל זה ייקח חודשיים שלושה, אריק היה בפרויקט וראה, אנחנו עושים נדל"ן, אנחנו קונים, מוכרים, העשייה לוקחת אותך לעוד מקומות ועוד מקומות, נשמח לתת לך אופציה להשקיע בעוד פרויקטים. בבקשה, סליחה. לא, לא. אנחנו מגייסים סכום כסף קבוע, רק עבור הקרקעות ששילמנו. תודה רבה, יעל. תודה רבה. מקווה שנהנתם. רק עבור הקרקעות, הצפי הוא תוך חודשיים, שלושה לגייס את הסכום. כבר גייסנו חלק מהסכום, ואחר כך נסגור את הפרויקט. אין... מי שייכנס בחודשיים הקרובים, הוא יקבל את הכסף לפי התאריך שהוא נכנס. נחשב, ברגע שהוא נכנס... אם נגיד מישהו עכשיו השקיע כסף ונמכרו כמה יחידות, הוא לא יקבל איזה רווחים. כל עוד לא נמכר, הוא יקבל. אני לא אגייס כסף שנה הבאה. תודה. אנחנו לא יורדים בשום אחוזים, אנחנו מתחילים בפריסל ומורידים טיפה במחיר, 2,000-3,000 דולר, ואחר כך אנחנו נדחוף כמה שיותר חזק קדימה. המטרה שלנו... אתה מדבר על מחיר המחירה של היחידות? לא הבנתי את השאלה. הבנתי, רק לחלק של הקרקעות. רק החלק של הקרקעות, אני גם לא בטוח שזה יהיה 100% מהסכום של הקרקעות, אנחנו לא רוצים לקחת שום סיכון, אנחנו רוצים לגייס את הכסף של הקרקעות ששילמנו, מבחינתנו ברגע שגייסנו את הכסף רק עבור הקרקעות, אין לנו שום סיכון עם המשקיע, אם חלילה הפרויקט נעצר או נתקע, כי ברגע שמוכרים יחידה, הכסף של הקרקע חוזרת, בסדר? אז כרגע זה רק עבור הכסף של הקרקעות בעתיד, יכול להיות שנעשה דברים... עם רמת סיכון קצת יותר גבוהה, אבל עכשיו זה רק עבור הקרקעות שאני מזכיר לך, שולמו במלואם במזומן. אין לנו מזכורת. אני אשמח להסביר לך אחר כך, כי אני חושב שאתה לא מבין את הרעיון הכללי, אבל זה מיזם משותף שבו אתה משקיע כסף ואנחנו מתחלקים ברווחים. אני אתן לך דוגמה מספרית לבית אחד. בנינו בית ב-85,000 דולר ומכרנו אותו ב-120. הרווחנו 30,000-40,000 דולר, אתה 50%, אני 50%, מתחלקים ברווח. אין מזכורת. מזכורת זה למי שעובד מ-8 עד 5, ואני כבר 6 שנים לא עושה את זה.
לא יודע מה זה. מה? זה לא משנה, אתה יכול להשקיע 50%, 80%, 10%, כל אחד בהתאם לסכום שהוא השקיע. דוד? אתה יודע מה, בוא. חבר'ה, ביקשו מאיתנו לפני שהתחלנו את הכנס ככה להביא חבר'ה שקנו ועשו, כי רוצים לקבל חוות דעת, אז דוד, משקיע יקר שקנה כמה וכמה נכסים וגם בונה, אז אני אשמח ככה בקצרה, אם אתה יכול לספר על ההיכרות שלך איתנו, מה אתה עושה, ואתם מוזמנים לשאול את השאלות, בבקשה. לפני שנתיים ראיתי שיש הזדמנויות השקעה בארצות הברית, בדקתי את השוק, זה לקח כמה חודשים, עד שהכרתי את גיל ויוסי, למעשה את יוסי הכרתי לפני זה, ולא ידעתי שהוא משקיע בארצות הברית ועושה נדלן, ויוסי כבר היה מוכר, אדם אמין מבחינתי, ודרכו הכרתי את גיל, התחלתי לבדוק את הדברים, אחרי שראיתי כמה וכמה חברות, גיל היה פה עדין במושגים שהוא דיבר, למעשה יש חברות שפשוט עובדות על המשקיע בעיניים ומרמות אותו. הן קונות איזה נכס $10,000 בשכונה שכוחה. הן מספרות לו שהן משפצות, ובסוף מוכרות לו את זה במחיר מציאה במדינת ישראל $40,000-$50,000, שזה פחות מ-200,000 ש"ח במושגים שלנו. זה נשמע נהדר. אני אמרתי, מה, 200,000 שקל, מה כבר יקרה מזה? ופשוט אחרי זה בן אדם מגלה שההשקעה הזאת היא לא שווה כלום, הוא לא יכול למכור את הנכסים האלה. אחרי שמגיעים לסדנאות של גיל ויוסי בתל אביב, רואים שבבדיקה יחסית פשוטה, באתרים שהוא מלמד ומראה, רואים את הבלוף הזה בצורה ברורה. עכשיו, אחרי הרבה הרבה בדיקות, רכשתי דרכם, זה התחיל ב-2012, וחמישה נכסים באטלנטה, שזה נכסים עיקולים של הבנקים, ועכשיו אני גם כן בונה איתם נכס אחד באלבמה. מדובר בחברה אמינה ורצינית, לא נתקלתי במשהו שהם מספרים והוא לא. הנתונים שהם מראים פה הם נתונים אמיתיים. ברור שהחברה רוצה למכור, אבל החברה הזו, היא גם מראה לכם כמה היא בעצם מרוויחה. מי שיודע לראות את הנתונים ולקרוא ולגזור מתוך המילים שכאן נאמרו, אז רואים שיש פה איזה ערך מסוים של קרקע וערך מסוים של בנייה. איך אנחנו בכל זאת מרוויחים וגם הם מרוויחים? כי היום בארצות הברית חברת הבנייה מרוויחה מעט מאוד, כי זה חברות ששרדו את המשבר. והן כרגע בונות במחיר שהוא כמעט מחיר עלות. ואת ההזדמנות הזאת אנחנו תופסים. זה לא יימשך. זה יהיה עוד שנה, שנה וחצי לכל יותר. כשהם התחילו לבנות באטלנטה, כשהם התחילו לקנות באטלנטה מעיקולים, אז הם אמרו לי שנראה להם שעוד איזה שנה וחצי זה... אמרתי להם, לא, לא, לדעתי בתור אחד שיש לו ניסיון בנדלן, זה לא. ובאמת, תוך איזה 8 חודשים עד סוף 2012, זה כבר היה פחות משתלם. התשואות ירדו, כי המחירים עלו והתשואות ירדו, וזה היה פחות משתלם, ובאמת הם מצאו מדינה אחרת, אלבמה, שהיא בעצם מדינה טובה, רק שהגל של העלייה שלה הוא קצת אחר אחרי אטלנטה. וזה הולך בגלים גלים. לסיכום, מדובר בחברה אמינה, אני אומר לכם את זה מתוך ניסיון של רכישה של 5 נכסים באטלנטה שנותנים תשואה, וזה נכסים רציניים, ורואים בנתונים של, של האינטרנט. דרך אגב, סתם הערה, אני בן אדם שלא עובד על אינטרנט. את כל הנתונים, קיבלתי מגיל וראיתי מה הוא מראה לי, ואי אפשר לעבוד עליי, אי אפשר. אני יכול לפספס משהו קטן, אבל אי אפשר לעבוד עליי, כי יש לי ניסיון ואני יודע לקרוא נתונים ולשאול את השאלות. זהו, אז שיהיה בהצלחה. תודה רבה. אני רוצה להודות לכל מי שהגיע היום. ברכו לי, אבל אני מתנצל. תודה רבה, דוד. אז אני מקווה שנהניתם. תודה רבה. תודה רבה.